באיזה תפילה אנחנו קוראים ואת העבריינים? באיזה תפילה? איזה? ביום הכיפורים. ולמה בראש השנה לא קוראים את העבריינים? למה בראש השנה לא קוראים ואת העבריינים? כי העבריינים באומן. מה, הייתי בראשון לציון בשיעור? בשיעור ברשל"צ. בסוף השיעור בא לי מישהו, אמר לי, הרב רונן. אמרתי לו, כן צדיק. אתה לא מזהה? אמרתי לו, מאיפה כפרה עליך? תסתכל טוב. אמרתי לו, אני מסתכל עליך, העיניים שלי. הרב רונן. אמרתי לו, מה, נבעל פיקור, מה קרה? תסתכל עליי שוב. עכשיו אמרתי, מה, כדורגל? לא זוכר. תל נוף, שירתי שבוע. מחנה 80, הייתי חודש, מתוך זה 70 פעם הייתי בגימלים. כלא 4, היה לי אגף מיוחד. איפה? מה? חוץ לארץ? לא זוכר אותך! הסתכל טוב. הסתכלתי! פתאום קיבל עליי קריז. אמר לי, רונן? אמרתי לו, מה? אני מרשה לך להגיד להם את האמת. אמרתי לו, למי כפרה? רונן, תודיע להם. אמרתי לו, פעמים. אני מתיר לך היום, זה היום! הנה, אתה זוכר אותו? אמרתי לו, זה יום! נהייתי אדום! אומר לי רבנו, זה הזמן! זה הזמן למה? לא קלטתי! הוא אומר לי, מסר להם, אני פה! אמרתי לו, כפרה עליך, עזוב את המתינות טיפה! אמרתי לו, חכה עם הבשורה, כפרה עליך! הוא אומר לי, אם לא, אני עוד יעלה, עוד יעלה! הלך לי כל הקוביות. די, תביא לי מים. הכל נהיה בדברו. אני אמרתי לו, עזוב! יעני, אל תבשר, זה לא הזמן, תמתין! אבל הוא כפר עליו, השם ירפא אותו רפואת הנפש והגוף, הוא אמר להם, רבותיי, אני מבשר, אני המשיח! כן, כן, אל תסתכלו עליי ככה, זה אני! האחד ששבע את יופייך! שנתן את הכל בשבילך! אני קלטתי את זה, הסתובבתי איתי בהלם. אחרי השיעור שלי דבר כזה, מים אחרונים חובר? הסתכלתי עליו, אומר לי, הרב רונן, תגיד אם זה נכון! אמרתי להם, ודאי! ברור! אמרתי לו, כפרה איפה החמור?
ואומר לי, אתה הבנת שזה אני? אמרתי לו, ברור, תיגל אותנו. תיגל אותנו כבר! הרגת אותי, תיגל. אז פעם היה כבוד. באו מרוקאים, טריפולטאים, קווקזים, באו מכל מקום. היה כבוד? היה רספקט? היו יודעים, יש קו אדום? מרוקאים וקולדו, מילו. עיראק, זה לא בבית ספרנו. פרסים, זה לא פה. גרוזינים, בוכרים, מילו. בת שלי, מתי שמש יורד בלילה? בת שלי יורד בקרית לישון. מתי מישהו רוצה בת שלי, זה חתונה. אחרי שנה מדברים אולי. הוא אומר לך חתונה ואחרי שנה אולי יפגשו גם. הוא נוגע בת שלי, אני מחקתי אותו. היום? בקשה בת שלי. בקשה. תהיה בריא. איך קוראים אותך דוד? אני איציק, בסדר, אתמול היה גברי, לא שכחתי, בסדר. תהנו, תעשו, תהנו יתום תום. יא ממוקה, יא טומטום. תשב, מותק, תשב, אתה אולי צמא, אולי זה, איך בת שלי בסדר? איזה בת שלי? אתה יודע, זה בוקסים מגיע לך בתור אבא? פעם היה כבוד! הבת שלי, אחרי שהיא, אחר כך היא שלך. היום המזכר מתחתן רק כשהיא בחודש שישי. איזה צדיקה, כפרה עליה. איי, כפרה, איזה צדיקה. אתה בא בסליחות, כל הסליחות. אבא, בן אדם, אז לך לנו אבינו, חטאנו, פשענו, אבא, אבא, רחם אבא, אבא. כל ה-40-50 דקות, רק שירה, רק אבא, אבא. אחרי 5 דקות, שתוק, יא זבל, בוא, יא שואלים, בוא, יא זבל. אין הקדש ברוך, תגיד, על מי אתה עובד? מה, אתה טומטום? איזו, את הרגשת העוצמות שאני הרגשתי? באמא שלך, יפית, את הרגשת? באמא שלך? בואי, אומרת לו, בואי, תגיד, הרגשת? אומרת, כן, הרגשתי! אין, זה עוצמות, אני מתה על הקדוש ברוך הוא, איך בא לי פורום? הרבניות סיוון, מה זה לא ככה? הוא מבסוט כפר עליו. אתה מבסוט אתה, כפר עליך. אתה יודע מה זה פורום אתה? שלא תדע מה זה פורום, כפר עליך. פורום. בא לכותל, אבא? אבא, תשמע אותי. אני מתחננת. אני שמה את היד ממש בתוך הקירות, אבא. אני חשה אותך, פאפי. אבא, מה הילדה שלי? אבא, אתה שומע? כן. זה כמו סרט סימבה. שכחת אותי. ובכך שכחת מי אתה, מי אני, מה? אבא, אני מבקשת, אני לא רוצה הרבה. בסך הכל אני באתי, אבא, לא הרבה. אבא, אני באתי רק לדבר אחד, אני רוצה פרנסה, נחת, שקט, אושר, שלום, לא פה. 7 דקות, רק דבר אחד אני רוצה. אבא, אני מתחננת, אבא. אני אעשה רק, אבא. אבא. 7 דקות הייתה על הקיר, בכתה. בואו נאמר, וואלה, תשמע, היא בכתה, אני רוצה לקבל אותה. אחרי 5 דקות היא יוצאת, כותבת תודה לידית שלה. שומע, אני 17 דקות בבית. חסר לך שאתה לא מגיע. למה אתה לא עונה? אני רואה שאתם פסים כחולים. תענה. הוא עונה לה. ויום אחד הוא כבר לא עונה לה, מתי שהוא רואה שאתם פסים אדומים.
אלה קלטו את זה רק אחרי 3 דקות. יעני, הכוונה בדיקה של ההיריון, כן? לא, לא, אני די, אני לא יכול איתכם, די, מסביר, גדל. רק תנו לי פה איזה שיר, משהו כזה. בן אדם עליך נרדם. זהו, קרב התחנונים גמרנו, לא יודעים אתם איזה... רוצים סידורים כפרה עליכם? שפוך. הבנתי, הבנתי, יאללה, חלאס, עזבו, לא צריך, תוריד את זה בעריכה, תעשה לי טובה, תוריד בעריכה את השירה, זה פדיחה של אשדוד. מה, זה כיסא מפלט, זה הדבר הזה. לא יעוף לכם באמצע השיעור פה, אני יודע. זה כיסאות מפחידים אותי, אני מעדיף משהו יציב. אה, לא, לא, אין, יש יחיד כזה? יש יחיד? יש יחיד מעץ? עשה לי טוב, אני מרגיש בתא הטייס. אה זה, נשבע לך, אני פחד לקחת ימינה. אני בחור שרגיש בתזוזות שלי. זה בסדר? זה מעוצב? מה זה, איקאה? איקאה. בסדר, זה יופי, זה אור נאפ הזה. שתובך שם אותו. מצוין, אני מרגיש יציב. יצחק, יצחק חדש לרב. פעם הבא הוא יהיה פה אלו כיסא. לא, לא, אני מסתדר, אני אופי, אני מסתדר עם דברים פשוטים. הרב שלי, הרב הקדוש, הרב אייל גולן אמר, לא פשוט להיות פשוט. איזה כיף לבוא לבאר שבע. איזה כיף לבוא, אני רואה פה אנשים מדימונה, כפר העלב שי אהוב שלי. אני רואה אנשים פה מירוחם. מאיפה לא? יש עוד מקומות שאני לא בקיא בהם? קריית גת, נתיבות. אתה היית אצל הבאבות לפני? קיבלת כללה, פרה עליך. כל נתיבות זה מכשירים של סורוקה. MRI, רנטגן. זה כבר לא עיר, זה בית חולים. טוב, אילן, אתה בטוח שזה בסדר? אילן, באמא שלי. ובאמא שלך. תקשיב טוב מה אני אומר לך, אילן. אם יהיה פה טעות זה באר שבע. אתה לא יוצא פה בלי אבוקה על האוטו. תיזהר. תיזהר, אילן. באר שבע זה לא פריירים, זה בירת הנגב. זה העיר של רוביק. טעות קטנה, יש לך מטען זרחן. מה קרה, שליש קהל פה מלווים, שליש סוחרי סמים. מה קרה לך? שלישי, יוצאי הפורום, יא ביי. אני רואה פה בחורים, אני אומר להם פורום, רואים כלוב, יא. איך כיף לבוא לבאר שבע, השם ידי. הייתי עכשיו פה בשיעור לפניכם, חוג בית, את משפחת יעקובוב. השתבח שמו איזה משפחה יקרה, באמת. באמת, אני גם עברתי שם סחיטה באיומים. אמר לי מישהו, מה אתה בוחר, רב? אמרתי לו, ביבי, עזוב אותי! אמרתי לו, ביבי, אמר, אתה משלנו, ברטוחה. מה קרה לך? מה קרה? תגיד, אני בני גנץ, אתה מקבל, מה קרה לך? אל תקווקזית? מה קרה לך? היה לי חבר, ג'ימי קווקזי. לא הולך ביחד, אבל קראו לו ג'ימי. ואנחנו, יש לנו חבר במשותף, שעלה מקווקז, בגיל מאוחר. חבר טוב, באמת, חבר טוב. איש יקר מאוד גר באולגה. והוא חידש לג'ימי חידוש, ג'ימי חידש לי אותו. הוא אמר לי, אתה יודע ש... זוהר ארגוב? הוא היה קווקזי. אמר לו, איך? הוא אומר לו, זוהר ארגוב! ארגוב זה קווקזי! הוא אומר לו, אז איך זוהר? הוא אומר, הוא היה בקווקז זוריק. איזה מישהו בא לאשתו, הוא אומר, קמצן, מה זה קמצן? מה זה קמצן? האבא של הקמצנים. הוא אומר לאשתו, תקשיבי, אחרי 10 שנים של נישואים כפרה עלייך, החלטתי, אני יודע, לא נתתי לך כלום בחיים, אני קמצן, אני יודע.
אבל החלטתי לתת לך מתנה, יש לך שתי אפשרויות. היא הייתה כמעט קיבלה דום לב. אמרה לו, מה האפשרויות? אמר לה, תקשיבי, או כסף, או את הטלפון החדש שלי. היא אמרה, זה קמצן, זה אני אגיד לו, כסף ייתן לי מטבע של עשר. אני אקח את הטלפון החדש. אומר לה, כפרה, תקשיבי, עד שהצעתי לך, תחליטי. אז אמרת, אתה יודע מה כפרה עליך? את הטלפון החדש, אמרתי, שמי 050-63. איזה קמצן, אני אומר לך. איזה קמצן, יא באמת.